שלום, היום נדבר על מושג שהוא מאוד יסודי וחשוב במתמטיקה, מושג הפונקציה. לפני שנגדיר אותו בצורה מדויקת, בואו נחשוב על רגע על פונקציה כמין קופסה כזאת, נגיד נמצא קופסה, שיודעת לעשות איזושהי פעולה. נגיד, מה שהיא יודעת זה שאם נותנים לה איזשהו מספר, מכניסים לה איזשהו מספר, היא מוסיפה לו 3. אז נגיד, ניתן לה שם לפונקציה הזאת, נגיד נקרא לה באות הלטינית F, באות האנגלית F, בשביל פונקציה, ונסתכל על זה, על דוגמה. אני נותן לה נגיד את המספר 4, היא מוסיפה לו 3, נותנת לי פה 7. אם אני נותן איזשהו מספר אחר, נגיד מינוס 2, היא נותנת לי את המספר מינוס 2 ועוד 3, 1. זה מה שהיא עושה. עכשיו, למספר שאני נותן לה, אני אקרא מקור. ולמספר שהפונקציה הזאת, שהקופסה הזאת נותנת לי חזרה, עבור המקור, אני אקרא תמונה של המקור. אז זה תמונה. עכשיו, בואו נעשה איזו טבלה קטנה שתיתן לנו דוגמאות כאלה של מקור ותמונה. אז אני בדרך כלל נהוג לסמן את המקור כ-X. אז אני כותב כאן x, ואת התמונה, זה נהוג לסמן אותו כ-x, ואת התמונה נהוג לסמן, תמונה של המקור נהוג לסמן כ-f של x, או שם הפונקציה בסוגריים אותו x. אז בואו ניקח כמה דוגמאות, אני אעשה פה מין טבלה כזאת, x ו-f של x, אז אמרנו שאם אנחנו נותנים, ובואו נכתוב כאן את החוק ההתאמה שלנו, לכל x, מה היא יודעת לעשות? היא מוסיפה לו פשוט 3. אז זה הפונקציה שלנו. f לוקחת מספר, מוסיפה לו 3. אז אני כותב כאן, נגיד אם אני נותן 8 כמו שראינו, אז אני מקבל 11. אם אני נותן מינוס 2, אני מקבל מהפונקציה את 1. אם אני נותן לה 0, אני מקבל 3. ככה אני יכול להמשיך. אז הטבלה הזאת ככה מתארת לי מה הפונקציה הספציפית הזאת, המסוימת הזאת עושה. אוקיי, אז זה מקור, תמונה וחוק ההתאמה. זה הדברים היסודיים שמרכיבים פונקציה. כלומר, פונקציה היא בעצם איזשהו חוק התאמה שנותנים לה מספר שקוראים לו מקור, והיא מתאימה לו לפי איזשהו חוק שיש לה את התמונה שלו. והתמונה מוגדרת היטב, ידוע על כל מספר איזה מספר תתאים. אגב, פונקציה זה מושג קצת יותר כללי, זה לא חייב להיות שהיא מקבלת מספר ונותנת מספר, היא יכולה לקבל דברים אחרים ולתת דברים אחרים, זה מושג מאוד מאוד כללי, אבל אנחנו עכשיו נתרכז בפונקציות של מספרים. עכשיו בוא נסתכל על פונקציה טיפה יותר מורכבת. נסתכל, נמחק פה את הכל. אז נקרא לה גם בשם אחר, נקרא לה הפעם G. אני חופשי לבחור לי את השם שאני רוצה. אז זאת G, ונגיד שמה ש-G יודעת לעשות זה לקחת איזשהו מספר, להעלות אותו בריבוע, כלומר לכפול אותו בעצמו, ולהוריד אחד. זה מה שהיא עושה. אז אם נותנים לה נגיד 8, היא מעלה את זה בריבוע, זה 64 פחות 1, אז היא נותנת 63. זה מה שהיא יודעת לעשות. בואו נצייר את הטבלה של G. אז יש לי כאן את X ואת G שלי, התמונה. יש לי מקור ותמונה כרגיל, אז זה G של X. תמונה, וניקח כל מיני דוגמאות לכל מיני x'ים, ונראה מה התמונות. אז כמו שראינו, דוגמה אחת זה 8 ו-63. מה היא נותנת ל-0? 0 בריבוע זה 0 פחות 1, אז היא נותנת מינוס 1. מה היא נותנת לחצי? נגיד, לחצי. אז בואו נחשוב רגע, חצי כפול חצי זה רבע, פחות 1, רבע פחות 1 זה מינוס 3 רבעי. אז זה מה שהיא תיתן, מינוס 3/4. בואו ניקח עוד דוגמה, נגיד 2. 2 זה 4 פחות 1, 3. מה קורה עם מינוס 2?
אז בואו נראה, מינוס 2 כפול מינוס 2 זה 4, פחות 1, גם 3. אופס, רגע. אוקיי. מינוס 2 היא נותנת גם 3. כלומר, אין בעיה שהקופסה הזאת לשני מספרים שונים תיתן לי חזרה את אותו מספר, כמו של 2 ולמינוס 2 היא נתנה לי את 3. הכל בסדר. עכשיו אני רוצה איזושהי דרך שבה אני אראה ככה במבט אחד מה הפונקציה הזאת עושה. מה חוק ההתאמה x בריבוע פחות 1 עושה. כלומר, מה הקשר בין שני הגדלים האלה, ה-x'ים המקורות שאני נותן, המספרים שאני נותן, וה-g של x, אותם מספרים שחוזרים לי מהפונקציה. איזה קשר יש בין 8 ל-63, בין 0 ל-1? כמובן, הקשר, אנחנו יכולים להגיד שהוא ברור, אנחנו רואים אותו פה, אבל אני מחפש איזושהי דרך ויזואלית לראות את זה. ושל זה משתמשים במשהו מאוד מועיל, זה ציור במערכת הצירים. אז בואו נצייר לנו מערכת צירים, נבחר איזשהו צבע אחר, בוחר ירוק, ואני מצייר לי פה איזושהי מערכת צירים. אז יש מוסכמה כזאת נוהג, שא' המספרים תמיד על הציר הזה נקראים x, והם תמיד גדלים ימינה, והחיובים פה והשליליים פה, ושהציר הזה נקרא y, והמספרים גדלים למעלה דווקא, וכאן החיובים וכאן השליליים. אנחנו נחשוב על ציר ה-y, על ציר ה-x כמקורות שלנו, כמספרים שאנחנו נותנים לפונקציה, ולציר ה-y נחשוב עליו כציר התמונות. כלומר, נסמן את זה לא כ-y, אלא כ-g של x. תמונה ומקור. נשים פה כמה שנתות כאלה, רק בשביל ככה לקבל מושג. אלה השנתות השליליות של ה... זה ייצג מקורות שליליים. וכאן כמה שנתות בשביל התמונות. אז זה השנתות, התמונות החיוביות והתמונות השליליות. עכשיו, טוב, 8.63 זה קצת יוצא לי מהגרף פה, אבל בוא נסתכל על 0 מינוס 1. אז נבחר צבע אחר. נגיד אני אסמן באדום את הנקודות של הפונקציה. אז אם המקור הוא 0, התמונה של המקור הוא מינוס 1. אז 0 על ציר ה-x, זה המקור הוא 0, התמונה שלו היא מינוס 1. זה מה שאני עושה, אני בעצם מסמן לכל מקור את התמונה שלו. וזה דרך ויזואלית שתראה לי הרבה מאוד על הפונקציה. בואו נסתכל עוד דוגמה. חצי מינוס 3/4. טוב, זה קצת קשה לי. אז חצי מינוס 3/4, משהו כזה פה. אוקיי, בואו נסתכל על 2/3. 2/3. אז זה פלוס 2/3. יש לי גם מינוס 2/3. אז זה מינוס 2/3. זה הדבר הזה. בואו ניקח עוד כמה דוגמאות פה, נמשיך את הטבלה שלנו ונסתכל על עוד כמה דוגמאות. אז זה x, זה המשך של x, וזה המשך של g של x. ניקח כמה דוגמאות נוחות, נגיד 1. 1 בריבוע זה 1, מינוס 1 זה 0. ואופס, סליחה. אז כאן יש לי את 0. וכאן, אם אני אקח את מינוס 1, אז זה גם יהיה 0, כי מינוס 1 בריבוע זה 1, פחות 1 זה 0. ניקח את 3 נגיד. 3 בריבוע זה 9, פחות 1 זה 8. ניקח את מינוס 3, אז גם 8. בעצם אפשר לחשוב על זה ולראות שכל מספר והמספר השלילי שלו, הפונקציה תיתן את אותו מספר חזרה. אז אני עוד פעם ממשיך לצייר את הפונקציה, ואני אומר, 1... זה מתאים ל-0, אז היא פה. ומינוס 1 מתאים ל-0 גם כן. יש לי את 3 שמתאים ל-8, זה משהו כזה פה. ומינוס 3 מתאים, זה קצת חרג לי. אוקיי, ככה אני יכול להמשיך, המון המון נקודות, ומה שנראה זה שזה בעצם יקבל איזשהו תבנית כזאת ברורה. אני מוסיף כאן את כל הנקודות, לא חישבתי אותם, אבל ככה זה... כלומר, לא הראיתי פה, אבל ככה זה יוצא. המון המון נקודות. בסופו של דבר, יתקבל איזושהי דוגמה ברורה, וזה יהיה מין קו כזה. קו הזה, אגב, נקרא
פרבולה. וכאן זה נהיה מאוד עגול כזה ויפה, קשה קצת לראות את זה, אנחנו נראה אחר כך. אוקיי, זה מה שיצא לנו. אז החוק הזה, x בריבוע מינוס 1, פתאום אנחנו רואים אותו במבט אחד, שהוא פרבולה, שהוא איזשהו עקום שמייצג לנו את הפונקציה. והייצוג הזה הוא מאוד מועיל. לדוגמה, אני יכול לראות שלכל המקורות השליליים, ככל שאני אגדיל את זה, התמונה תרד. כלומר, אם אני לוקח מקור יותר גדול, התמונה נהיית יותר קטנה. התמונה נהיית הכי הכי קטנה באפס. אני רואה שאפס, התמונה היא מינוס אחד. ואז אני רואה פה שלא יכול להיות תמונה יותר קטנה ממינוס אחת. זה לא הוכחה, אבל אני רואה את זה פה. ואחרי זה כל תמונה חיובית, סליחה, כל מקור חיובי, אני רואה שהתמונה גדלה וגדלה. לדוגמה, מקור 8, התמונה כבר נהיית הרבה יותר גדולה, 63. אז בעצם הציור הזה נותן לי איזשהו מושג כללי על איך הפונקציה מתנהגת, וזה מאוד מאוד חשוב.